כותב הרמק שהצבעים גם משפיעים על הנפש של האדם. אדם, נכניס אותו לחדר שכולו אדום. כיסאות אדומים, קירות אדומים, תקרה אדומה, רצפה, ריצוף אדום, נלביש אותו בגדים אדומים. נשיב אותו שם שעה. איך הוא יצא משם? עצבני. אבל מה יצבן אותך? אף אחד לא אמר לך כלום. הצבע, הוא אגב כותב שהצבע האדום יכול להועיל לאנשים שסובלים מלחץ דם נמוך. כי זה יגביר להם את הלחץ דם. לעומת זאת, אדם שהוא עצוב, אומר הרמק שיצא לראות אור צהוב. תעצום עיניים ותדמיין שמש, תדמיין צהוב. פתאום תרגיש שאתה מתחיל להתמלא שמחה. על אותו יסוד הוא כותב שהצבע הכחול הוא צבע מרגיע. גם אפילו תדמה בדעתך כחול, אתה תרגיש רגיעה. כמו ים, כמו שמיים, זה צבע מרגיע. גם על פי הספירות הוא מסביר את זה. במהפך יש פרק על הצבעים, ושם הבאנו את התרשים עם כל הצבעים והספירות. דבר שהוא נפלא לראות איך תורת הקבלה מלמדת את האדם את סודות הבריאה, מה שהחוקרים היום מגלים והם לא יודעים מה השורש. בתי חולים עברו לצבע ירוק, נכון? פעם היה הכל לבן. למה עברו לירוק? כי מחקרים הראו שהצבע הירוק עוזר לריפוי. אנשים שרואים ירוק נרפאים יותר מהר. הרי אמרנו שהמוח יש חוכמה ובינה. הצבע של ספירת בינה זה הצבע הירוק. ובינה זה הצד הנקבי יותר. זה השורש של כל הבריאה. כל הבריאה התחילה מספירת בינה. לכן הוא אומר הרמק שהאדם שרואה ירוק, או אוכל עלים ירוקים, דברים כאלה, זה גורם לגוף לחזור לרגע הבריאה.